כאן בארץ אנחנו צפויים לשבוע משוגע שילך ויעשה פרוע יותר מיום ליום בהתקרב המועד ההצבעה על התקציב. התחזית של ראש הממשלה נשמעת נכונה. בכנסת כבר היום החלו ההתכתשויות. קמפיין ההסתה שלכם הצליח. קמפיין ההסתה שהצליח, ואני עכשיו אומר לך פה מדם ליבי, בגלל קמפיין ההסתה שלכם, אני הלכתי בערך חודש עם שמירה צמודה. ומטרת הקואליציה היא כמובן להרגיע. גם כששר הביטחון הגיש היום למזכירות הממשלה את ההצעה להקים ועדת חקירה לפרשת הצוללות. אם לא נברר את האמת, לא נוכל להפיק לקחים לעתיד. זה לא עניין אישי, אלא צורך לאומי. בנט סיכם מבעוד מועד עם גנץ שההצעה תידון רק אחרי העברת התקציב כדי שלא ליצור טלטלות מיותרות בינתיים. מרגע שהתקציב יעבור השבוע, זה קונה יציבות רבת שנים לממשלה. והמשמעות לאופוזיציה זה התפוררות. אין משהו שהם לא יעשו השבוע כדי להפיל את התקציב ולהוביל לבחירות החמישיות. הדבר הראשון שהאופוזיציה מנסה לעשות הוא להאריך את לוחות הזמנים של דיוני התקציב בתקווה שכל טעות קטנה תגרור את הקואליציה אל מעבר לדדליין. יש מסר של חוסר ביטחון עצמי בחברי הקואליציה שמקדימים בשבוע, אולי פנצ'ר, אולי מישהו ילחץ על כפתור לא נכון. אולי מישהו יצביע פעמיים. אין שום סיבה בכלל לפתוח את הכנסת מוקדם, לבטל את ישיבות סיעה, לבטל את עבודת הוועדות. בקואליציה רוצים להתחיל את המליאה מחר כבר ב-10 כדי שיספיקו לסיים לדון בהצעות חוק אחרות שכבר נמצאות על סדר היום, כך שבשלישי יוכלו להתחיל את המליאה כבר ב-9 בבוקר בדיונים על תקציב המדינה. ברביעי משכו הדיונים, לקראת ערב יהיו הסיכומים של ליברמן, לפיד, בנט ונתניהו, ואחריהם תחילת ההצבעות. ההצבעות יימשכו גם ביום חמישי, ויכול מאוד להיות שיימשכו לתוך הלילה עד לאישור בשישי. אם צריך, אומרים בקואליציה, נקבע עוד מליאה ביום ראשון לאישור סופי. עם כל הכבוד, 30 שעות שמתוכם רבע הולך לקואליציה, זה זמן לא סביר, לא מידתי. הביקורת של האופוזיציה נגעה גם לדיוני הוועדות על חוק התקציב, שלטענתם היו לא ענייניים. אני לא זוכר דבר כזה, ואני חושב שלא לכך יועדה ועדת הכנסת. ההליך כאן הוא לא הליך של חותמת גומי. אבל הרוב של הקואליציה עושה את שלו גם בוועדת הכנסת, ולבסוף אושרו סדרי הדיון המקוצרים לתקציב בלי הסכמה בין הסיעות. האופוזיציה נעדרה מההצבעה לאות מחאה, המשך הקרבות, מחר.